אומר הנציב, אבל במדרש איתה, כיוון שאנחנו באמצע הנציב, אז אני רק אתקצר מה לפני האבל. לפני האבל אומר הנציב, אני נותן לפניכם, יש בחז"ל כל מיני פירושים, מביא הנציב את הפירוש, לפניכם שאתם תגידו את זה. שלא תהיו פסיביים לאופציה של הברכה ולאופציה של הקללה, תגידו את זה בפה, לכן השבטים עומדים על הר עיבל, על הר גריזים, וכולם אומרים אמן וכולי. כלומר, יש הבדל בין משהו שהקדוש ברוך הוא אומר, או משה אומר בשמו, לבין משהו שהופך להיות חלק מהשיח שלנו. אז זה אני נותן לפניכם היום, שאתם תגידו את הדברים האלה בפה שלכם, זה היה לפני השלוש נקודות. אבל במדרש איתה, משעה שאמר הקדוש ברוך הוא, ראה אני נותן לפניכם היום ברכה וקללה, שוב מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. כן, יש לנו פסוק כזה, מפי עליון לא תצא הרעות והטובות והטוב, ולכאורה יש בעיה מהותית, פילוסופית. איך יכול להיות הקדוש ברוך הוא טוב לכל? איך יכול להיות שממנו יצא רע? יצאו רעות. איך דבר כזה בכלל אפשרי בעולם? ולכן בא הנציב ואומר, אלא המצוות עושות שלהן והעבירות עושות שלהן. הרי דמפרשי אנוכי נותן לפניכם שתלוי במעשיכם. זאת אומרת, יש שתי צורות לראות את איך שהקדוש ברוך הוא מביא טובות ורעות לעולם. יש אפשרות לראות שהקדוש ברוך הוא מסתכל על העולם, ואז הוא אומר, טוב, עכשיו אני אביא להם רע. עכשיו אני אביא להם טוב. זו דרך אחת לראות. ואז עולות כל מיני שאלות, באמת, כשבאות רעות, מה, איך זה יכול להיות וכו'. ויש דרך אחרת, שהיא דרך שבאה ואומרת, הקדוש ברוך הוא מייצר חוקיות רוחנית בעולם, כמו שהוא מייצר חוקיות פיזית בעולם. זאת אומרת, כמו אם בן אדם ישכב כל היום במיטה, ולא יאכל כמו שצריך, ולא יעשה ספורט, ולא יעבוד, ולא זה, אז כנראה שהוא ילך וידעך, יהיו לו מחלות פיזיות, אולי גם נפשיות, זה יפעל עליו. עכשיו, האם הוא יכול לבוא ולומר אחרי זה, ואיפה היה אלוקים? למה הקדוש ברוך הוא לא היטיב איתי? תשובה, הקדוש ברוך הוא נתן לך כוחות, שפע, לעשות איתם מה שאפשר. זאת בחירה שלך, מה אתה עושה או לא עושה, ויש תוצאות למה שאתה עושה. איפה היה אלוקים בחור בשיניים? תשובה, לא צחצח את השיניים. זה מאוד פשוט. בסדר? באותו הקשר יש גם מערכת רוחנית. עכשיו אני אגיד את זה ואני אסתייג מזה בו זמנית, בסדר? ברגע שאנחנו הולכים אל זה שלפעולותינו יש השלכות, והקללה והברכה הן נגזרת של הפעולות שלנו, אז קורים שני דברים שהם מסוכנים. הדבר הראשון שקורה זה שאנשים נכנסים לאיזה פרשנות הרבה פעמים מאוד שטחית של הדבר הזה. כלומר, כל מיני כאלה שיודעים למה קרה האסון הזה, למה קרה האסון הזה, בסדר? הם יודעים להסביר מצוין כל מיני דברים. מה לעשות שבמבחן המציאות זה לא באמת מתמטי, זה לא באמת עובד ככה, שאתה יודע להסביר על כל דבר מה התוצאה שלו וכו', וזה מכניס אנשים למקומות מאוד מאוד לא בריאים. אני אוסיף לדבר הזה עוד מה עוד שהגמרא עצמה אומרת שאיסורים הם לא מתמטיקה. אתה בשלב הראשון צריך ללכת אל המתמטיקה כדי לעשות תיקון במידת האפשר, כי זה כלי שמאפשר לך שינוי. כן, אדם באים אליו איסורים, אומרת הגמרא בברכות, יפשפש במעשיו. לא מצא, יתלה בביטול תורה. לא מצא, כלומר, לא מצא, יתלה באיסורים של אהבה.
כלומר, יש גם דבר שנקרא איסורים של אהבה. יש דברים שנועדו לקחת אותנו קדימה, דרך האתגרים, דרך הקשיים. יש, המערכת הזאת יותר מורכבת מאשר מה שאמרנו עכשיו. אבל יש בה צד מאוד גדול כזה, של תוצאות של ברכה וקללה למעשים כאלה ואחרים. הסכנה השנייה בדבר הזה, זאת המחשבה שבעצם אז הקדוש ברוך הוא עזב את העולם. כלומר, אם הקדוש ברוך הוא ייצר בעולם מערכת חוקים פיזיקלית ומערכת חוקים רוחנית, אז הוא כבר לא פה. הוא כבר לא צריך להיות פה. כי זה כבר קורה מעצמו. כן, זה לא יוצא מפי הקדוש ברוך הוא, זה קורה כבר מעצמו, ואז אין אותו בעולם, אין את השגחתו בעולם, הוא לא רלוונטי, אז לא רלוונטי תפילות, ולא רלוונטי הרבה דברים. לכן אני אומר, מה שאומר פה הנציב, זה חלק נרחב מהמערכת, זה לא כל התמונה, בסדר? זה מה שחשוב לומר פה. כן, מי שרוצה להוסיף בכבוד רב. אבל רק עוד משפט, לפני שאתם מוסיפים, זה חשוב לומר את הדבר הזה, אבל כן, כי הרבה פעמים אנחנו תולים בקדוש ברוך הוא את דברים שהם בעצם אחריות של המין האנושי, אחריות שלנו כבני אדם. ולכן צריך את תשומת הלב לאמירה הזאת. אני נותן לפניכם ברכה וקללה. זה שלכם. אתם תחליטו לאן אתם לוקחים את העולם, לשם או לשם. כן, בבקשה. חשבתי אולי שזה מרמז גם לעוד מקום, לא יודע איך התחבר, אבל ככה קפץ לי הפסוק בתחילת פרשת משפטים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, שזה גם כמו לפניכם, רק זה בלשון בגוף שלישי, שרוב התורה, חוץ מספר דברים, שהוא באמת משה מדבר ישר מעצמו. אז כן. שם הרש"י מסביר שני פירושים מה זה אשר תשים לפניהם. אז פירוש ראשון אומר רש"י, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לא תעלה על דעתך לומר יש להם פרק בהלכה ב' וג' פעמים עד שתהיה סדורה בפיהם כמשנתה, ואיני מטריח עצמי להבינם טעמי הדבר ופירושו. לכך נאמר אשר תשים לפניהם כשולחן הערוך ומוכן לאכול לפני האדם. זאת אומרת ש... לשים דבר לפני מישהו זה להנגיש לו את זה בצורה מאוד ברורה, לא רק שהוא ידע את זה כמו תוכי לדקלם, אלא יבין את הדבר, יפנים את הדבר, טעמי הדברים, פירושם. אז יכול להיות שגם פה זה הדגש של התורה, שברכה וקללה, את הברכה אשר תשמעו ואת הקללה אם לא תשמעו, שזה לא מספיק, נגיד נקרא לזה יראת העונש, או קבלת שכר, משהו רדוד, אלא צריך להנגיש להם, להנגיש לבני ישראל את העניין הרבה יותר עמוק, שיבינו טעמי הדבר בפירושו. זאת אומרת, למה העובדה שאדם מקיים מצוות מביאה ברכה, ואדם שעובר עבירות חלילה מביא לקללה? כן. לא רק משהו כזה מפחיד ופרסים כאלה, אלא הרבה יותר לעומק, להבין טעמי הדבר בפירושו, שקיום מצוות הם טובים לנו, הם המזון לנשמה, כשולחן ערוך ומוכן לפני האדם, לאכול לפני האדם, לאכול לנשמה שלו. הנשמה שלו צריכה את ההזנה הזאת של מצוות, וחלילה היא נסגרת אם יש עבירות. אז אולי זה גם כן אפשר לנצל את הרש"י במשפטים, להסביר פה את הלפניכם של ראה. ופירוש שני של רש"י שם, לפניהם ולא לפני גויים. אפילו ידעת בדין אחד שהם דנים אותו כדיני ישראל, אל תביאו בערכאות שלהם, שאביא דיני ישראל לפני גויים, מחלל את השם ומייקר שם עבודה זרה, להחשיבה וכולי. זאת אומרת, זה הדין של ערכאות. לפניהם, לפני דיינים שהם דנים על פי דין תורה ולא על פי דיני אקום. אז גם זה מעניין אם אפשר לקשור את זה לפניכם, שהברכה והקללה שתלויה בתורה ומצוות וחלילה הפוך בעבירות, זה השגחה פרטית לעם ישראל, זה לפניכם, זה לא לפני הגויים. אצל הגויים זה יותר
נתון לגרמי שמיים, כמו שהתורה אומרת במקום אשר חלק השם אלוקיך אותם לכל העמים. זאת אומרת שהעמים נשלטים על ידי כוכבים ומזלות. אתם לא אקום, אתם לא עובדי כוכבים ומזלות, לא עבודה זרה, אלא אתם, דווקא לפניכם יש את הקשר האלוקי הזה, הישיר והמושגח יותר, באופן חזק ומדויק. זה דווקא לפניכם ולא לפני גויים. שני הפירושים של רש"י שם יכולים לעבות את הפירוש פה. נפלא, נפלא ממש. בהקשר של הפירוש הראשון, זו, אני חושב שזאת באמת שיטת הרב קוק בעין היה בשבת א', כל המקומות שבהם מופיע שכר ועונש, הוא עושה את הקישור המהותי. למה מהותית אדם שזעיר בציצית יש לו בגד נאה, יש לו זעיר במזוזה זוכה לדירה נאה, למה מהותית חלילה ההפך, בעוון, כן, יש את זה, בעוון מעשרות קורה את כך וכך, בעוון שמיטין כך וכך, הוא באמת ממש כמו שהרב הזכיר פה הולך על המהות של הדבר הזה. נפלא, תודה רבה. אוסיף טילינגר פה בצ'אט בהקשר הזה של לא הכל מתמטיקה של שכר ועונש או של חוקים רוחניים, הוא הזכיר את העיקרון שלמדנו הרבה פעמים על בני חיי ומזוני, שלאו בזכות התליה מילתא אלא במזלא תליה מילתא, כלומר שדווקא הדברים הכי מהותיים בחיינו, בנים, חיים, מזונות, הם חשבון של מזל, מזל מה שנקרא ספירת הכתר, המקום הכי גבוה, הכי עליון, שממנו יש, כן, הוא מזיל שפע לכל הספירות האחרות. כלומר, באמת זה לא חד גוני, זה לא צבע אחד כל הסיפור הזה. ואגב, בהקשרים שאנחנו נמצאים בהם, בהקשרים של מלחמה, אז זה בוודאי, החשבון הוא הרבה יותר חשבון של מזלא תליא מילתא. כלומר, לא רלוונטי, חלילה, משפחה שמישהו נפל שם בקרב, לא רלוונטי להגיד, אז נפשפש במעשינו. זה לא קשור. זה חשבון אחר לגמרי, כן, שהוא כלל ישראלי, הוא נמצא במקום אחר. תמיד נחמד לפשפש במעשים, אבל לא בהקשר הזה בכלל. טוב, אנחנו ממשיכים. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום. צו ומיד מזהה הנציב, כמו רבים מהמדרשים ומהפרשנים, שהעברית פה לכאורה לא מתאימה. אם תשמעו מביי, כלומר אם הברכה היא מותנית בשמיעת מצוות השם, כמו שלכאורה אנחנו מבינים מהפשט של הפסוק, אז צריך לתת הברכה, אם תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום. בתנאי ש... אז מה זה אשר תשמעו? אלא משום שהקדוש ברוך הוא מסייע תחילה שנוכל לקיים המצוות. ואחר כך, אם שומעים דבר השם, הקדוש ברוך הוא מוסיף שכר. וכמו שאמר הכתוב בספר איוב, מי הקדימני ואשלם. ואמרו חז"ל במדרש, מי עשה לי ציצית עד שלא נתתי לו טלית וכן הרבה. אלא הזעיר במצוות ציצית זוכה לטלית נאה. אבל הטלית הראשון גם כן מתת אלוקים היא. אם כן הברכה הוא כדי אשר תשמעו. בסדר? זאת אומרת, בא הנציב ואומר, ברור שיש ברכה שתופיע כי שמעת אל מצוות השם. אבל יש ברכה בסיסית שהיא בכלל ההתחלה של הכל. באת לעולם, עוד לא שמעת כלום, עוד לא עשית כלום, ועל פי רוב יש לך הרבה ברכות שכבר יש לך. ברכות פיזיות, ברכות נפשיות, כישרונות, מעטפת שאתה זכית להיוולד לתוכה וכו'. זה, הברכה הזאת היא הבסיס שהקדוש ברוך הוא משפיע לך כדי שתהיה לך את האפשרות לעשות כל מיני דברים, לפעול כל מיני דברים. והראייה היא בעצם שעצם זה שאני בכלל יכול לעבוד את השם בכל מיני מרחבים, זה עצמו כבר
תוצאה של שפע הברכה הראשונה, הדוגמה שהוא נותן פה, כתוב שהזעיר בציצית זוכה לטלית נאה. מעולה, אבל איך הוא זעיר בציצית? כי הוא כבר זכה לטלית. כלומר, הוא קיבל כבר בסיס, ברכה, שתאפשר לו לפעול את הדבר הזה. יש, כולנו מכירים את השיחה, התאונה, בין רבי מאיר לבוריה, רבי מאיר שהשכנים ככה יורדים עליו ופוגעים בו, וכן, עושים לו את המוות, והוא מתפלל שהם ימותו, ובוריה אשתו אומרת לו, אל תתפלל שימותו, תתפלל שיחזרו בתשובה. עכשיו אני רק מזכיר שרבי מאיר היה הבן אדם שהיה האחרון להתייאש מכל הרשעים, האחרון. אני לא מדבר על זה שהוא נאבק חיים שלמים בשביל להציל את אלישע בן אבויה רבו, כן, ולא ויתר עליו ולא התייאש ממנו עד יום מותו ואחרי מותו, אבל גם יש תיאור איך הוא משכין שלום בין שכניו המתקוטטים בטבריה, עד שהשטן אומר, אוי לו לשטן, אוי לו לאו גברא, דאף כי רבי מאיר מביתש, רבי מאיר הוציא אותו מהבית. ובאופן כללי רבי מאיר הוא אדם שיודע לגלות את הטוב בתוך הרע, הוא זה שידע לטהר את השרץ בקופנון טעמים, יש לו, זה הגישה שלו. אני אומר את זה כדי לומר שאם יש מקום שהוא התייאש, זה באמת מייאש. זה באמת קצה הקצה, זה באמת, זה לא איזה מישהו, השכן שלו עשה לו פרצוף ומתפעל שהוא ימות. זה משהו קיצוני מאוד, אבוד מאוד וכו'. וזה רק מעצים את השאלה איך בוריה עדיין נמצאת שם במקום של להאמין. ויש דיון מאוד רחב במפרשים על הגמרא שם, בשאלת יסוד. מה זאת אומרת תתפלל עליהם שיחזרו בתשובה? מה זה תתפלל שיחזרו בתשובה? הרי הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אם בן אדם לא רוצה לחזור בתשובה, אתה יכול להתפלל מיליון פעם, איך זה יעזור? הוא לא עושה את התהליך, והקדוש ברוך הוא לא יחזור בתשובה בשבילו. ויש באמת הרבה פירושים שם מאוד מיוחדים, מאוד יפים, ויש שניים שנושקים ביניהם של המהרש"א ושל הרב משה פיינשטיין באופן מפתיע בדורות, במרחבים, ושניהם הולכים בכיוון שאומר את הדבר הבא, שהרבה פעמים החטא הוא נובע מהחיסרון של מה שתיאר פה עכשיו הנציב, מזה שלא הייתה ברכה בבסיס. אנשים נולדים לפעמים לתוך מציאות קשה, נפשית, בריאותית, משפחתית. אנשים נולדים לתוך מערכת מוסרית עקומה, מערכת יראת שמיים עקומה. אנשים נמצאים במקום שהוא, הבסיס לא אפשר. כלומר, לכאורה יש בחירה חופשית לכולנו, אבל עמדת המוצא בשביל לבחור היא לא דומה, היא לא שווה, והיא הרבה פעמים מסלילה אנשים למסלולים לא טובים. ואומרים שם שעל זה רבי מאיר התפלל, על זה בוריה אומרת לו תתפלל. תתפלל, לפעמים בן אדם, אם הוא היה פוגש את האיש הנכון, שיגיד לו את המילה הנכונה, את החיבוק הנכון, המפגש הנכון, הוא יכול להינצל. זה יציל, זה בידי שמיים, לזמן לו את האיש הנכון. בידי שמיים לזמן לו את הסיטואציה של הברכה, שתאפשר את האשר תשמעו. על זה מתפללים. כלומר, כשאנחנו מתפללים גם על הילדים שלנו, כלומר, יש את התפילות המפורסמות על הילדים, של השלעה קדוש, של הדלקת נרות וכו' וכו'. מה יש להתפלל על הילדים שלי מבחינת יראת שמיים? שיהיו חכמים, נבונים, מאירים את העולם. אם הוא ירצה הוא יאיר את העולם, אם הוא ירצה הוא יחשיך את החלילה, יחשיך את העולם, מה אתה מתפלל? והתפילה היא שהקדוש ברוך הוא יזמן לו את המצה, שהוא יהיה מצה הברכה שיאפשר את כל הדבר הזה. זה ככה השלמה לדברי הנציב, או ברוח דברי הנציב. מי שרוצה להוסיף בכבוד רב. שקט מתוח השתרר ביום שישי בשעה 9:24 בלימוד הנציב. אנשים התכנסו. אז בעצם אנחנו אומרים שהשם השם שהאדם לא קיים מצוות, כי הוא לא נותן לו את הברכה הראשונית. את אומרת, אתה הראש, אתה השם?
אין פה, יש אחריות, אם אתה עומד בראש, אתה אשם. אני אומר כך, במקום לדבר על האשמה האלוקית, אני אדבר על לדון לכף זכות האנושי. הרבה פעמים אנחנו שופטים לכף חובה בצורה מאוד חזקה אנשים, למה? כי אתה דן אותם לפי הבסיס שלך. לאור המקום שבו גדלתי והכישרונות שיש לי והיכולות שיש לי. אז אני נגיד מעולם לא דנתי לכף חובה בן אדם שאיבד משהו. למה? כי אני כל היום מאבד דברים. אז אני אומר, איך אדם יכול לא לאבד משהו? אם אני רואה מישהו לא מאבד משהו, אני אומר, וואו, איזה פלא, זה ממש אחד משבעת פלאי הבריאה. נתתי סתם דוגמה, יש לי חולשות הרבה יותר גרועות מאלה, כן? רק אין כאן המקום להזכירם. אבל למה אני לא דן אותו לכף חובה? כי בזה אני מכיר את האתגר בצורה מאוד חזקה, לאור החסרונות הבסיסיים שיש לי. אבל מתי אני דן לכף חובה אנשים בדברים שאני ממש קל לי איתם, שאני בבסיס פשוט וטוב, אז אני דן לכף חובה. אני חושב שאת הדבר הזה צריך לעשות, להבין שבני אדם, הרבה פעמים הבחירות הלא טובות שלהם זה בגלל רקע מאתגר, והסיטואציה מאתגרת, אז כן, בצורה מעודנת נאמר, הקדוש ברוך הוא בחר להניח אנשים באתגרים שונים, במסלולים שונים, שכל מסלול כזה הוא כנראה הוא התוכנית המדויקת לנשמה הספציפית הזאת, איך היא צריכה להגיע לתיקון שלה, אבל התוכניות לא שוות והן באמת מאתגרות. וכן, במובן הזה כביכול, הקדוש ברוך הוא כביכול אשם, מה הכוונה אשם? הכוונה הוא אתגר יותר אנשים מסוימים בסיטואציות מסוימות. אז אני אומר, אז נדון אותם לכף זכות, אז נראה את הדבר הזה. וכשאתה מתפלל על זה, תתפלל. שיוקל להם, שמערכת, יכול להיות שאת הביטוי הזה, שהוא לכאורה ביטוי אסתטי, אבל הוא ביטוי שהוא מרמז לעולם רוחני מאוד. כן, בנות ישראל יפות הן, אלא שהעניות מנבלתן. כן, זו אמירה שאומר, בנות ישראל הן יפות. אבל אתה רואה לפעמים שהן לא יפות. העניות מנבלתן. יש משהו בעוני, בבסיס, אבל אם הייתה אפשרות, כל הפוטנציאל היה אף החוץ, היה מתגלה. יש חסימה שלא תלויה בהם כביכול. את זה תעתיקו לעולם הרוחני בהרבה הרבה מישורים. סתם, אם היינו באים ככה לעולם, גם העולם היה הרבה יותר מתוק, הרבה יותר, הרבה פחות שיפוטי והרבה יותר מאפשר להרים אנשים מאשר מאשר למעוך, ככה אני חושב. אז התפילה על הילדים ליראת שמיים היא לא ישירות ליראת שמיים, אלא לבקש מהשם שייצור תנאי סביבה שיאפשרו להם להגיע לברכה? שיפגשו את האנשים הנכונים, שאנחנו נהיה האנשים הנכונים, שנדע להגיד את הדברים הנכונים ולא להגיד את הדברים המיותרים, שנדע מה לדרוש ומה לא לדרוש. כל כן, כן, אני חושב שכן. זו תפילה, תפילה על רקע. כך בדיוק, יהודה ועוד לקרא, כך בדיוק מסבירים את הברכות ב-18 שמדברות על יראת שמיים, כמו החזרינו בתשובה שלמה לפניך, בסגנון הזה של בקשות, הרי הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אז איך שייך להתפלל לקדוש ברוך הוא שתהיה יראת שמיים, זה לא בידי שמיים. אז ככה באמת מסבירים שם, שהכוונה, החזרינו בתשובה שלמה לפניך, שהשם ייתן לנו את הסביבה התומכת לחזור בתשובה. כל התנאים הנלווים כדי שיקל עלינו לחזור בתשובה. זה באמת הפירוש שראיתי שם בברכה הזו. מעניין, המהרש"א אומר, המהרש"א בהתייחסו לדבר הזה, אומר, מילא אתה חונן לאדם דעת וחונן הוא מאיתך, אדם כולל גם את עצמו, לך יש אחריות על החיים שלך, אתה יכול להתפלל, זה יגרום לך לשינוי. כאילו הוא מדבר על, ברוח הרב קוק, שאומר שתפילה מניעה את הרצון שלי גם. זאת אומרת, מילא זה אני. אבל שרבי מאיר יבקש על השכנים, זה כבר לא.
אבל הרב פה מוסיף באמת שלא רק בגלל שאני כלול בתוך זה, אלא בעצם בקיצור, שגם זאת תשובה על זה כבר, מסדר גם את זה. לגמרי ככה. דרך אגב, רק לחזור שנייה אחורה לברכה וקללה, גם מדרש הנציב הביא. אחרי הכל זה לא כל כך פשוט, כי שאלת השאלות ששאלו כל גדולי הנביאים והחכמים היא צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. וזה לא בדיוק מסתדר עם זה מה שנשמע ככה, שהעושה מצוות אז יהיה לו טוב, יהיה לו ברכה, והעושה עבירות יהיה לו קללה. זה לא כל כך פשוט בחיים עצמם. כן, לכן אמרתי קודם, הזכרתי קודם את הדבר הזה ואמרתי, זה חלק ממכלול, זה לא כל הפאזל, אבל זה חלק נרחב במכלול. כן, למה קרה לנו שמחת תורה האחרון? אז יש בזה חלקים נרחבים שהם מפשפש במעשינו, קיבלנו שפע, קיבלנו באמת מדינה עם כל כך הרבה יכולות וכוחות. שאלה אם עשינו איתה מה שצריך, זאת שאלה שחייבת להישאל בלי קשר לקדוש ברוך הוא. היא האחריות שלנו על הברכה והקללה. על גבי זה תמיד יש את התוכנית האלוקית ואת המרחב הזה, בוודאי. כן, נכון. טוב, מישהו מוסיף או שאנחנו מתקדמים? מה שאתה אומר על המלחמה מתקשר לחלק הקודם, כן. שהיה מי שאמר, אני אתן דוגמה מלפני כמה שבועות, בכנס צוהר היה שיחה עם בין השאר הרבנית נעמה סט של קיבוץ סעד, אז מישהו בא ושאל, מה את אומרת על זה שהיישובים הדתיים לא נפגעו והלא דתיים כן נפגעו? באמת, והיא ישר עצרה אותו ואמרה, א', עובדתית, הנה, להלומים כן נכנסו, נכון? מי שנפגעו זה בעיקר התאילנדים ולא חברי קיבוץ, אבל זה לא נכון לומר שלא. וגם להפך, ליישוב מפלסים לא הצליחו להיכנס. והיא אמרה, ועם זה, אנחנו עדיין מאמינים שתורה מגינה ומצילה ושזה טוב לעשות מצוות. שזה להחזיק כמה דברים, כאילו להאמין שיש את השכר ועונש והמצוות עושות את שלהן, אבל להבין שיש מקומות שאנחנו לא נראה את זה כן, לכן אמרתי בהתחלה שברגע שעושים כבר את המתמטיקה וכל אחד יודע להסביר, זה לא עובד טוב, במיוחד שבדרך כלל כל אחד יודע להסביר על החורבן של השכן. ככה זה בדרך כלל עובד, בסדר? כשהיה אסון ורסאי, מי שזוכר פה, נפל אולם שמחות וכולי. אז הרב עורך החופה שם הסביר שזה בגלל הריקודים המעורבים. טוב? אחר כך היה אסון במירון. אסון במירון, כל מי שנספה באסון הזה, כולם יראי שמיים. אז מה ההסבר? לא יודע אם אמרתי לכם, סיפרתי בבית מדרש שהגעתי בי"ז בתמוז לבני ברק. סיפרתי לכם את זה? עם הפשקוויל, לא הקראתי לכם את הפשקוויל? קיצור, הגעתי בי"ז בתמוז לבני ברק. למה הגעתי? כי נשברו לי המשקפיים. למה נשברו לי המשקפיים? כי נשכבתי עליהם ושברתי אותם. כאילו זה ממש בהשגחה פרטית. וטוב, החניתי את האוטו, הלכתי, תיקנתי משקפיים, ואז אחר כך יכולתי גם לראות. נסעתי בהלוך, נסעתי עם כלב נחייה, לא עם העיניים. ואז יכולתי לראות, אז היה לי פצ'קוויל ליד האוטו שהסביר את כל מאורעות המלחמה, ואז היה כתוב שם שכל מה שקורה לנו זה כי לא עלינו למירון כל עם ישראל. אם היינו עולים כל עם ישראל למירון זה לא היה קורה. ובגלל זה נספו כל אלה שהיו במירון, נספו כי לא עלינו למירון. כלומר, מה קרה? גם כשיראי שמיים מתים זה בגלל הלא יראי שמיים שלא עלו. בקיצור, כשיש מתמטיקה כזאת, זה תמיד הופך להיות כבר, אז צריך את הזהירות, צריך את ההכרה העקרונית היסודית, בלי איזה יומרה לשחק בתוך כמובן בגלל שלא עלינו, ואחר כך בקורונה לא עלינו, ככה כתוב שם בפצ'קוויל. אחר כך בקורונה, לא, סליחה, בקורונה לא עלינו, אז בא אסון מירון.
עכשיו שוב אנחנו לא עולים, יש מלחמה וכולי. בקיצור, טוב, מתקדמים, משתדלים להתקדם. יש הרבה בצ'אט הרב, הם הוסיפו אנשים. סליחה, לא, באמת לא עקבתי, סליחה. בני חי דיברנו, לדון לכף זכות יותר נראה לי עבודה עצמית עבורי, אבל לגבי אדם שעובר עבירה יש בסכנה לתלות על נסיבות עבורו, נכון? לכן אנחנו אומרים, אדם יש עליו איסורים, מפשפש במעשיו. אם נדייק בהקשר של מה שאתה אומר, אדם, זה הרב אומר. מה שהרב אומר, לא הסתכלתי מי כתב. לא, לא, זה לא, לא אני, זה דליה. כן, כתוב הרב יצחק שם, טוב, איבדתי, לא חשוב, לא משנה. אז אדם יש לו, זה מה שכתוב, אדם באים עליו איסורים, מפשפש במעשיו. לא כתוב אדם באים על חבר שלו איסורים, מפשפש במעשיו. אנחנו באמת כשיש איסורים על עצמנו, אנחנו משתדלים לא לדון לכף זכות אלא לברר. עם זאת, אדם שלא מסוגל להבין שלפעמים הוא יכול לדון את עצמו לכף זכות, לפעמים הוא לא יכול גם לקום מזה. יש משהו באשמה עצמית מוגזמת שלא מאפשרת תיקון. כשאני אומר, הכל זה אני, הכל בגללי, האחריות שלי מא' ועד ת', כמו שבשיח הציבורי היום, המילה אחריות פירושה תתפטר. זה המשמעות. מה הכוונה אחריות? אחריות פירושו של דבר, אתה גמור. אתה אבוד. אז אם תשובה תהיה האחריות עליי ולכן אני מתפטר, אז אתה בבעיה. איך אתה יכול לא להתפטר? שוב, לא בפוליטיקה, אני מדבר עלינו. איך אני יכול לא להתפטר למרות שהאחריות על חטאים עליי? כדי להבין, האחריות היא עליי, אבל יש נסיבות מקילות שאם אני אדע להתמודד איתם נכון, אני אוכל גם לקום, אני אוכל לשנות. אבל אמרנו שהתפלל להשם עבורו, ממש יפה, תודה. אוקיי, כן, זה דליה באמת כל ה... אוקיי, תודה דליה. ממשיכים. ואכלתם שם לפני יש עוד השם... מה? יש עוד אחד, סליחה הרב, של ה... זה איך לא ראיתי. של שמואל כהן. עיניים להם ולא וכו'. נכון. הפירוש הנכון והמקורי של תורה מגנה ומצילה זה הגנה מחטא ומעבירות. לא מדובר על הגנה מאסונות. מעניין. מעניין. זה בעצם תמונת המראה למה שאמר פה הנציב, שהנציב אמר, הברכה היא הברכה כשפע שמאפשר מצוות. אתה אומר גם, זה הגנה מגינה ומצילה. מעניין. כמובן גם על זה תמיד נאמר ש... אתה אומר בעצם לא קשור לשפע פיזית. מעניין, תודה, תודה רבה. ואכלתם שם לפני השם אלוקיכם, ושמחתם בכל משלח ידכם. כל פעם אני מפספס איזה פסוק עם השם השם, אז מי שמתכוון להדפיס את הדף, שיתקן פה את פסוק י"ב לפני שהוא מדפיס, סליחה, את פסוק ז'. ואכלתם שם לפני השם אלוקיכם, ושמחתם בכל משלח ידכם, אתם ובתיכם אשר ברכך השם אלוקיך. הבאתי את הפירוש הקצר הזה רק בשביל ממש נגיעונת, אתם ובתיכם אשר ברכך השם אלוקיך, יהיה מועיל לשלום בית, לשמוח יחד, הוא ואנשי ביתו, שברכה הוא השם. זה משפט שאפשר לקרוא אותו, זה טוב בשביל בגרות בתחביר, כן, בלשון. יש לפעמים משפטים בעלי כמה משמעויות. אז גם המשפט הזה הוא בעל כמה משמעויות. אני אתייחס רק למשמעות אחת וגם להשלכה אחת. המשמעות האחת היא, מה מועיל לשלום בית, לשמוח יחד ובאנשי ביתו, שברכה הוא השם? אם אתה בתודעה שמה שיש לך, אני אוסיף, ומה שאין לך, זה הכל הכל ברכת השם, הכל שייך למקום הזה, אז אדם חי בשלום. אז אדם חי באיזון, בשלום, בהכרת הטוב, בשמחה. אם אדם מייחס לעצמו את מה שיש לו, ובדרך כלל הוא גם מייחס לאחרים את מה שאין לו, אז מתחיל כל הכאוס הזה של חוסר שלום בית. התחושה הזאת, שוב, של חיפוש אשמים, של מי כן בשר, מי לא בשר, ומי בזכותו, ומי לא בזכותו, וכזה. זה התחלת הכאוס. לכן ההכרה הזאת,
שער ברכך השם אלוקיך, היא הבסיס לשלום בית. אני אגיד בזה עוד דבר שהוא בעיניי הכי חשוב. שלום בית, הגדרה, לשמוח יחד, הוא ואנשי ביתו שברכה הוא השם. כלומר, שלום בית זה יכולת לבית, של בית להיות בשמחה, ויכולת של בית להתאחד סביב ערך, סביב, בהקשר הזה, ברכת השם. אנחנו מבינים שהבית הזה הוא לא סתמי. יש לו שליחות, יש לו ברכת השם, יש לו תפקיד, יש לו את המקום הזה. ואני חושב שזה מקום עמוק של שלום בית. אנחנו בדרך כלל, כשאנחנו אומרים, מגדירים שלום בית, אומרים, לא רבים פה, לא רבים פה, אוהבים אחד את השני. זה נכון, וזה יפה. אבל פה יש קומה נוספת, יש שמחה ביחד. שמחה ביחד במה? בברכת השם. יש פה כמה קומות שמרכיבות את שלום הבית הזה. ומישהו רוצה להוסיף בכבוד? המשכנו. שמור ושמעת את כל הדברים האלה, אשר אנוכי מצווך למען ייטב לך ולבניך אחריך עד עולם, כי תעשה הטוב והישר בעיני השם אלוקיך. עכשיו הנציב יש לו בשיטתיות, ממש קבוע לאורך כל התנ״ך, כשהוא פוגש את המילים טוב וישר, או צדיק ותמים, או כל מיני כפילויות כאלה, יש לו תמיד את הדבר הבא. ידוע משמעות הטוב והישר, והוא בעיני אלוקים ואנשים. טוב זה בעיני השם, טוב זה מוחלט, זה השם יודע מה טוב. ישר זה איך זה נראה בעיני בני אדם. כי זו סוגיית הגמרא, בדינא דבר מצרא ושומא הדרא, משום ועשית הישר והטוב. יש לנו כמה סוגיות בגמרא שמחנכות אותנו לא לעשות, לא לעבוד על פי החוק. לא לעבוד על פי החוק, לא הכוונה לא לרמות את החוק, כאילו לרמות את החוק, אלא הכוונה לעשות לפני משורת הדין. למשל, דינא דבר מצרא, מה זה הדבר הזה? האדם יש לו קרקע, הקרקע הזאת מוקפת מכמה עבריה על ידי שכן אחד, או כן, עכשיו הוא רוצה למכור אותה, באים כל מיני לקוחות. אומרת הגמרא, זכות קדימה לשכן. למה? כי בשבילו כלכלית יש משמעות לקנייה הזאת, יותר מאשר שעכשיו תביא לו שכן חדש. הוא יכול עכשיו להרחיב את גבולו, הוא לא צריך עכשיו סכסוכי שכנים וכו'. תהיה בטח. אני לא, אני מוכר למי שבא לי. אתה צודק, אתה יכול למכור למי שבא לך. אבל ראוי שאתה תמכור לשכן שכבר קיים פה. שומה הדרה. יענה, שם הוא קרקע ואיזשהו מחיר, אתה לא ניכנס עכשיו לכל הפרטים, יתומים וכו'. שוב, עיקרון שבא ואומר, לפעמים תחזיר משהו שגבית בחובך, תמורת עלותו הכלכלית כדי להיות בן אדם. זה שלך, אז תהיה בן אדם ועוד ועוד. והוא עניין לכאן, שעושה דבר מקולקל, הוא מביא לחכמים להורות איך להעמיד על עיקר הדין, ומייגם בכך, הרי אינו טוב לפני השם, ואינו ישר לפני אנשים. וכשיהיה נזהר בדבריו, שלא יגיע לכך, הרי זה הטוב הישר בזכות זה, איתיו גם לו ולבניו. כלומר, לפעמים יש אנשים שהם מחפשים את הצידוק החוקי, ההלכתי, למעשים עקומים. מה שקורא הרמב"ן, אבל ברשות התורה. הוא הולך לרב שימצא לו את ההיתר, שימצא לו את הזה, בשביל להצדיק פעולה כזאת, פעולה אחרת. עזוב, עזוב. יכול להיות שהצלחת למצוא לקונה כביכול בחוק האלוקי, כביכול, וזה כאילו יצא טוב. עמדת בחוק, סימן תביא. אבל זה ישר או לא ישר? שאל אותי מישהו אתמול שאלה כזאת,
ואמרנו שישר זה בעיני בני אדם, אז אולי זה כן ישר אבל לא טוב, אם יש לזה את ה... לא, זה טוב ולא ישר. זה טוב ולא ישר. בני אדם מבינים שזה עקום. כשאומרים לפנים משורת הדין, כביכול עשית את הדין. כביכול. הדין, אתה, האם אתה יכול להגיד, אני עמדתי בגדרי ההלכה? עמדתי. האם זה ישר? האם זה, לא, זה לא ישר. זה עקום הדבר הזה. כן, אז כמובן הוא אומר, זה לא טוב לפני השם, וזה לא ישר לפני אנשים. המחשבה שלו הייתה, אני עומד ברובליקה החוקית, האלוקית. מצד האמת, זה לא טוב ולא ישר. זה לא חוקי, כלומר זה חוקי, אבל זה חוקי אבל, כמו שאומרים, וזה לא ישר בעיני אנשים. אתמול שאל אותי מישהו שאלה כזאת, ואני שאלתי איזושהי שאלה, משהו שהוא באמת כאילו כזה מורכב. ואני אמרתי לו, תראה, יכול להיות שאפשר להקל על בגלל X, Y ו-Z. אז הוא אמר לי, לא הבנת אותי. אני לא מחפש שתקל עליי. אני רוצה לדעת אם זה נקי, אם זה אמיתי לגמרי, אני רוצה לדעת זה. מאוד אהבתי את ה... כאילו, זה היה מאוד יפה. כאילו, היה אפשר למצוא, זו הייתה שאלה בדיני ממונות. היה אפשר למצוא את ה... אבל הוא ממש לא היה מוכן ללכת לכיוון הזה. איש שעושה הטוב והישר. אוקיי. כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך, ובך בחר השם להיות לו לעם סגולה מכל העמים, אשר על פני האדמה. כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך, ובך בחר השם נתן למקרא שני פעמים, זה צריך להיות טעמים, לא פעמים. בסדר? ת' על איסור גדידה בכלי וכורחה ביד על מת. ההקשר, הייתי צריך להביא עוד פסוק קודם, כתוב, לא תתגודדו, בנים אתם להשם אלוקיכם, לא תתגודדו, לא תעשו כורחה בין עיניכם למת. בסדר? זאת אומרת, בגלל שאתם בנים של הקדוש ברוך הוא, אז כאשר יש אדם שנפטר, קרוב שנפטר, אז אתם לא תעשו פעולות דרמטיות, של פגיעה פיזית, של דבר כזה בגוף שלכם. חוץ מזה לא תתגודדו, גם נדרש לאל תעשו אגודות אגודות וכו'. א', משום כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך, פירוש, הוא מובדל לגבוה, אם כן יש לך לדעת, כי כל צער ומקרה רע, רחמנא ליצלן, רצון הקדוש ברוך הוא לכבודו יתברך, או לכפרת אבון של החי, שהוא גם כן כבוד השם ורצונו. שנייה, מחילה, כן? כן? שנייה, מחילה. לא תתגודדו היינו. כן, כן, רק חפש את המילה. כן, הוא אומר ככה. אתה עם גבוה, אתה עם שמונהג על ידי הקדוש ברוך הוא. המבט שלך על העולם הוא מבט גבוה. מתוך מבט גבוה אתה צריך להבין שגם כשקורים דברים קשים בהקשר הזה, אדם שנחשף לסיטואציה של מוות, של שכול, של כאב מאוד מאוד גדול, המבט שלך הוא לא מבט אקראי, סתמי. יש פה משהו גבוה שמנהל את האירוע הזה. לפעמים קשור לכפרת עוון, לפעמים קשור לתוכנית אלוקית בעולם וכו'. אתה מסתכל על הדבר הזה מגבוה, לא להתבלבל. זה לא אומר שאנשים אידיאליסטיים לא עצוב להם מוות, לא קשה להם, או חלילה הם אוכלי מוות, או כל מיני דברים הזויים שנאמרים. חס ושלום. ככל שהאדם יותר מבין שהעולם קשור לקדוש ברוך הוא, החיים יותר בעלי ערך, יותר יקרים, יותר אהובים עליו. אבל יש פה מבט של ענווה שמבין, אני לא מנהל את האירוע, ויש פה תוכנית אלוקית גדולה וגבוהה. וראוי למי שמובדל להשם, שיבטל צערו מפני רצון השם. יבטל, לא הכוונה שזה לא עצוב לו, אלא הכוונה,
מה שאני תכננתי ומה שאני רציתי, אני מבין שיש רצון גבוה ממני. מי הוא? בכי ואבלות כפי שיעור שנתנה התורה הוא רצון השם. לתת כבוד למת, עד שכבוד המת דוחק המצוות שבתורה, ואבלות בכלל כבוד המת הוא. אתה ודאי מצטער, ודאי מתאבל, ודאי מביע את הכאב על אותו אדם שהלך מאיתנו וערכו בעינינו וכולי. ודאי, רצון השם שאתה תהיה במקום הזה. אבל לעשות דבר שישאר הרושם לאחר זמן שקבעה התורה, אין זה כבוד המת, ורק הפקת צער הוא, ואין ראוי לקדוש השם לעשות כן. אם כן, הוא טעם מצדנו. אז יש פה הגדרות מאוד חשובות ומאוד עדינות, שבאות ואומרות, אנחנו בצער על מוות, ואנחנו בהבנה שחיים ומוות בידי הקדוש ברוך הוא, והן קשורות לתוכניות מאוד גבוהות, מאוד גדולות. זה לא מוחק את צערנו, אבל זה נותן לצער גבולות. כל ההלכות הללו של 7-30 שנה, זה איך הצער, מה המינונים, מה המקום שהוא תופס בתוך חייך וכו'. הבעיה שאם אתה פוגע בגוף שלך פיזית, ואתה מכניס את זה פיזית לתוך הגוף, זה כבר נשאר כל החיים באותה מדרגה של תחושת האבל הראשונה. וזה יציאה מהפרופורציה של המקום של הצער אל מול המקום של הענווה כלפי התוכנית של הקדוש ברוך הוא. וזה הדין. יש כל מיני אנשים מקעקעים על הגוף שלהם, אנשים שנרצחו בנובה, מקועקעים על גוף של כל מיני חברים מהמסיבה וכו' וכו'. אני מכיר כל מיני דברים מהסוג הזה. אנשים מקעקעים את התאריך שבו נרצח האיש שיקר להם וכו'. זה המקום של שבירת הגבול. זה לא תתגודדו, כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך. כלומר, אתה צריך לחיות גם את המוות, חלילה, לא עלינו, לא עליכם, גם את זה מתוך מקום של אמונה, מתוך מקום של כל דבר תופס את הגבול המדויק שלו והדין שלו. זו עבודה לא פשוטה, קשה. שוב אני מדגיש, זה לא אומר לא אכפת לנו. זה לא אומר מה, זה בטח לא ססים אלי מוות, חס ושלום, חס וחלילה. זה אומר שיש לנו הבנה שיש פה גם ניהול גבוה של כל הדבר הזה. זה עיקרון ראשון, ועוד טעם ובך בחר השם, שיהיו נכנסים ונקבצים בכם, וכל מי שבא לעבוד השם מכל העמים, כמו שבארנו עניין סגולה, פרשת יתרו, אם כן, אין זה כבודו יתברך לפני אומות העולם, שיהיה עם סגולה שלו ממושך וממורת. משום מה הכתיב בישראל בין עיניכם למת. מקום הנראה לכל אדם, אף על גב שאסור בכל הראש, כמו בכהנים. אומר הנציב, אסור לך לעשות, למרות שערות בכל הראש מתוך צער על המת. אז למה כתוב בין עיניכם? זה בולט, כי את זה רואים. ולכן יש עוד צד. איך אתה מופיע החוצה את המקום הערכי שלך, את המקום האמוני שלך, את הדבר הזה? פה אני חייב לומר שבעיניי, כיוון שחלק מאחינו פה בתוך עם ישראל, זה חוזר על עצמו שוב ושוב, תופסים אמירות ערכיות של משפחות שכולות מלאות באמונה בצורה עקומה, זה אומר אולי שגם צריך להסביר את זה יותר טוב. שגם דברים צריכים להיות מונגשים בצורה יותר מורכבת. אני יודע שלפעמים בצד השני אין לב פתוח לשמוע, כי זה חלק מניגוח וחלק מזה, אז מה שאבוד אבוד. אבל לי אכפת לא ממה שאבוד, אלא מההבנה של עם ישראל בכללו. וצריך לדייק ולהיות זהיר, להיות עדין בדברים האלה. בסדר, אני לא מדבר על משפחות השכולות עצמם, כל משפחה מופיע את הכאב שלה בדרכה ואין בכלל. אני מדבר על תלמידי חכמים, על מנהיגים, על איך אתה אומר כשאתה נוגע בדברים העדינים האלה. על זה אני מדבר. בהקשר הזה יש, כן יש בעיה גם בתרבות השכול הישראלית, עצם זה שזה תרבות מסוימת, וגם הרבה פעמים אנשים שלא עלינו שהם
כן אנשים, נקרא לזה דתיים או ירא שמיים, מכניסים אותם לסביבה הזאת, ומה שקורה זה שיש את התרבות, יש את יום הזיכרון, יש את השירים, יש את כל הסגנון הזה, שזה בדיוק הפוך ממה שכתוב, מה שכתב העמק דבר. ולא רק שזה לא כבוד המת ולא הפקת צער, זה כבר נהיה, זה מגיע למצב שאני מכיר את זה פשוט קצת כאילו מסביבה קרובה לי, של אנשים שהם, הצער הוא כבר מדבק, אנשים שלא הכירו את המת ברמה הזאת. לא הכירו את המת, זה אומר שהוא מת לפני 35 שנה במלחמת, כאילו, כאלה דברים. אני אומר, זה לא, באמת, זה לא רק הפקת, זה גם גורם נזק גדול, זה גם כבר לא טבעי, זה מאבד כל פרופורציה, זה בטח לא רצון השם. וכאילו זה חלק מתרבות כזאת שהיא, כאילו שגם אנשים דתיים יכולים ליפול בה בגלל שיש סביבה כזאת. אנשים שנכנסים לאמוק ביום הזיכרון, כאילו זה יום כזה מיוחד שנכנסים לאמוק, כאילו אפשר לעשות שטויות ואפשר כאילו ברמה כזאת, להיכנס לדיכאון ו... כאילו עד שיבוא יום העצמאות ויציל את המצב, כאילו משהו כזה. כן. טוב, אז אני לא, אתה יודע, אני לא יודע להתייחס ספציפית, כאילו רמזת גם על כל מיני דברים, אני לא יודע להתייחס ספציפית, אבל אני מאמץ את העיקרון. העיקרון הוא שיש ערך לזכור, וגם יש ערך לימי זיכרון וכו', ולחיבוק הכלל ישראלי למשפחות שכולות, ויש את הזהירות הזאת ממקום שאתה נכנס אליו ולא יוצא ממנו. מקום של ייאוש ונאי שממשיך לשנים קדימה, והוא אנחנו מכירים, יש גמרא מאוד חריפה, אבל העיקרון שלה הוא חשוב. יש גמרא על אישה שאיבדה את הבן שלה, והיא ישבה והתאבלה וכולי, אבל היא נשארה בזה, היא המשיכה להתאבל הרבה אחרי. ובא אליה, אני לא זוכר, נדמה לי זה היה אביי, אבל אני לא בטוח, הרב יתקן איתי עוד רגע מן הסתם, לא זוכר, אחד האמוראים בא ואמר לה, את, אם את לא עוצרת, את מכינה תכריכים לבנך השני. כלומר, יש משהו בהתמכרות לכאב שהיא כל כך מובנת, היא הדבר הכי מובן בעולם, כן? אבל יש משהו בזה שהוא לא מאפשר לחיים להמשיך. אז היא מכינה תכריכים לבנך שני, והמדרש שם עוד ממשיך, מדרש מאוד קשוח. אבל העיקרון שלו הוא חשוב, כן? כמו שאתה אומר, שאנחנו צריכים להלך על חבל דק פה, בין כאב מאוד מאוד עמוק שחייב לקבל את המקום שלו, לבין הנצחת כאב כייאוש מוחלט לשנים ארוכות קדימה, כן? גם הוויכוח עכשיו על איך יציינו את שמחת תורה, הוא נוגע בדיוק לאותה נקודה. האם אנחנו עכשיו ב... טקס ייאוש ומחדל ופושעים וזה, אם אנחנו בטקס של תקווה וצמיחה, שאני לא אומר, אני לא יודע איך יראה הטקס הזה, איך יראה הטקס הזה, אבל אני חושב שזה קצת ויכוח על איזה סיפור נספר לעצמנו בתוך כל המקום הזה. יש לדבר הזה חשיבות מעבר לפוליטיקה, חשיבות לרוח של עם וכולי. זה לא אומר שאני יודע מה צריך עכשיו לעשות, אני רק... אוקיי. עוד נקודה אחת קטנה, שהאמת שבדיוק רציתי גם להזכיר את המחלוקת שניטשה על הנושא של איך לציין את הטבח הנורא. אמנם יש צד אחר לגמרי בסיפור הזה, לצערנו, שזה גם מאוד פוליטי. מורה שרובי מורה, זה הרבה פוליטיקה ואנטי ממסד ובידו וכולי, אבל בהחלט גם, כמו שהרב אמר, זה גם לנכס לקבוצה מסוימת את עומק הצער כביכול, ואחרים לא יכולים להיות שם. כן, זה נותן הרבה ביטוי לחוסר אמונה של העניין הזה. אבל דבר אולי יותר חיובי, ראיתי אתמול, לא זוכר מי שלח את זה באיזה מייל שקיבלתי, ביור מאוד יפה מכיוון אחר לגמרי מהנציב, שהלא תתגודדו על הפשט לא של הגדידה וכורחה, אלא לעשות אגודות אגודות, אז מסביר שזה נובע מבנים אתם להשם אלוקיכם.
זאת אומרת שהיות ואנחנו בניו של מקום, זו העוצמה של הסיבה שלא נהיה אגודות אגודות, כי כולנו אחים. כן, גם הנציב אומר את זה אגב, כן. אה, כן? כן. בירוש הקודם? באותו זה, אבל אני מקצץ, אין מה כן, לעשות. כן, כן, נכון. כן, נפלא, זה זו ממש נקודה יפה. חשובה, כי זה כמו אבא הורים שהילדים שלהם רבים בעוצמות קשות, שזה הדבר הכי קשה להורים לסבול, זה שהילדים בינם לבין עצמם רבים, זה קורע את ההורים הכי קשה. אז ואני מתן להשם אלוקיכם, שהשם הוא אבינו, אז המריבות בינינו הם הדבר הכי כואב והכי קשה. כן, אז זה גם בהקשר של יום הזיכרון הזה וכל הבלגן, זה לגמרי. מחזק גם אמונה מהצד החיובי הזה. כן. אני רוצה יותר נעשה כזה, נגמר הזמן. בינתיים רק אני אומר שברק העלה את המקור בגמרא, וזה רב הונא, בסדר? כן, אלירן. לא, רציתי להגיד משהו. אשתי, יש לה צד אחד של צד האימא, זה ניצולי שואה שהם חיו בהולנד וזה, ואני תמיד הרגשתי מחובר לא לסיפור של הבנתי, השואה. אתה תימני שנשוי להולנדית, או כאילו היא הולנדית שמכרה את החצי שעה שלה בשביל להתחתן עם תימני? אני לא מבין מה קורה פה, באמת? אבל היא רצתה ילדים שלומדים קוראים בתורה כל שבת, אז היא קיבלה את זה, זה מה שהיא רצתה. הבנתי, אוקיי. לא, אז אני אגיד שכן, חצי אלג'ירית, חצי הולנדית. פעם היא אמרה משפט באיזה ויכוח סוער שהיה באיזה חבורה שהיינו, אז היא אמרה, אני לא אוהבת את זה שיש לאנשים בעלות, שלוקחים בעלות על השואה. וזה היה לי כזה חזק כזה, והרגשתי כאילו היא, לא שלי ספציפית, אבל כאילו הרגשתי כזה רשות כזה להרגיש נוח עם המחשבות שלי והרגשות שלי לגבי אירוע שכאילו כביכול, כאילו אנחנו לא מהחבר'ה, כביכול. ואני אומר בנוגע לנושא הזה של לנכס וכל הדבר הזה, נראה לי שבאמת הגיע הזמן להשתחרר ולהגיד, שואה יהודית, לא משנה אם זה נובה או אם זה שואה לפני, ב-39 או לא משנה מתי, זה לא סיפור של איזה מישהו, של איזה קבוצה, זה סיפור כמובן שהוא לאומי. אני... זאת אומרת, למה אני אומר את זה פה לכם, אולי זה ברור, אבל נראה לי שאולי לא לכל הציבור, זה תמיד ברור. והשואה היא לא של מישהו ספציפי, לא הנובה ולא שום מלחמה לאומית. אז נראה לי שאנחנו יכולים לנכס לעצמנו מה שאנחנו רוצים ולהגיד שאנחנו חלק מהסיפור, ואנחנו גם יכולים להחליט איך יום הזיכרון הזה ייראה, ולהגיד את דעתנו ומה דעת התורה, ולהרגיש עם זה נוח לחלוטין. מסכים ב-100%, בוודאי המלחמה הזאת שכולם כולם שותפים בה, בוודאי, אין פה, ודאי. אגב, חלק מהסיפור הזה של שואה לא שואה, ואגב שהזכרתי את ענייני התימניות, הרי הרבה זה איך קובעים את הנרטיב, איך מספרים את הסיפור. כולם יודעים על גירוש ספרד, מעט, ויודעים שהיה דבר כזה. כולם יודעים על השואה, בוודאי. כמה אנשים יודעים על מה שעברו התימנים, אגב זה, או האתיופים, שעברו באמת דברים איומים ונוראים במהלך הגלות שלהם, איומים ונוראים, כן? וקצת עדות יש לנו באיגרת תימן של הרמב״ם, עם כל מה שהם עברו. ובסוף זה מי קובע את תוכנית הלימודים, ועל מה מדגישים, ומה מלמדים, ומה לא מלמדים, הרבה זה הדבר הזה. אבל אני מאמץ לגמרי את מה שאמרת קודם. לא אבל. משפט שלא תתגודדו, זה מעניין שלא תתגודדו, זה גם מלמד את האיסור של מה שדיברנו על האבלות, וזה גם לומדים מזה את האיסור להפך להיות שבטים שבטים וגדודים גדודים, זה קשור למה שדיברנו. בעצם גם האבל הוא משותף לכולנו, לא להיות גדודים גדודים באבל. ואולי גם מה שאתה אומר, אולי זה גם נקודת התיקון. כשאדם הוא בסיפור שפרטי של שכול, אז אין נחמה. כי ברמה האישית זה אסון אל חזור. אבל אם הוא חלק מסיפור גדול, אם הוא לא מתגודד, אם הוא חלק מהדבר הגדול, כמו שאנחנו אומרים אפילו במילות הנחמה, כן, מן השמיים תנוחמו, בירושלים תנוחמו, בתוך שער אבלי ציון וירושלים, כן, כלומר, אם אתה חלק מסיפור גדול, יש לכאב האישי נקודת תקווה. אז באמת שני החלקים האלה הם אחד. יכול להיות שלעשות חיתוך בבשר,
זה בעצם לקח את זה למקום יותר מדי פרטי, יותר מדי שהוא רק אני מרגיש את זה, וזה לא משהו שיכול להתחלק ברמה נפשית עם עוד אנשים. זה משהו שאני אומר, אין, זה רק אצלי. ממש, ממש, יפה ממש, תודה, תודה רבה. טוב, אנחנו ככה גלשנו הרבה בזמן הפעם, אז אני רץ על הסוף, בסדר? ונתת הכסף בכל אשר תאווה נפשך בבקר ובצאן וביין ובשיכר, ובכל אשר תשלחה נפשך ואכלת שם לפני השם אלוקיך, ושמחת אתה וביתך. אומר הנציב, ושמחת אתה וביתך, תשמח בהם כל בני ביתך במועדים. את העיקרון הזה כבר דיברנו עליו בהזדמנויות שונות, שבתפיסה של התורה, איך שמחים? משמחים. משמחים. יכול להיות שאלה שאתה אמור שמח אותם שם, הם לא מחויבים במצוות, אין להם מצוות ושמחת. אבל אתה משמח, אתה נהיה שמח. אז זה עיקרון ראשון, בואו נסיים את הדף רק. נתון תיתן לו ולא ירא לבבך, בית איתך לו. אנחנו מדברים על שחרור של עבד עברי. כי בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוקיך בכל מעשיך ובכל משלח ידיך. כלומר, יש מענק שחרור שאנחנו נותנים לו בעין יפה. נתון תיתן לו ולא ירא לבבך בתיתך לו, כי בגלל הדבר הזה יברכך, כתבתי פעמיים, סליחה, ולא ירא לבבך, לא יהיה ניכר לפניו שאתה נותן לו בעל כורכך. זה נורא יפה. בפשט, הבנתי, ולא ירא לבבך, מדברים אל הנפש שלך, תקבל את זה, תשלים עם זה, תהיה במקום שאתה נותן בטוב. אומר פה הנציב, זה חשוב, אבל זה חשוב בגלל מה שזה מקרין לו. מה הוא מרגיש כשאתה נותן לו? הוא מרגיש שאתה נותן לו כי זה מס הכנסה, זה החוק שהוא מחייב אותך לתת לו, ואתה נותן את זה בבאסה, או שאתה נותן את זה בלב שמח, לב שמח ואיטיב גאה. אחי הוא להפך, לב רע מעציב הפנים, כמבואר בנחמיה, מדוע פניך רעים, אין זה כי אם רע לב. כלומר, ברגע אתה צריך לתת לו, זה לא רק הכסף שאתה נותן לו לעבד המשתחרר. זה את הכרת הטוב, זה את החיוך, זה מסיבת שחרור, זה להבין שבאמת אתה מכיר תודה על כל השנים שהוא היה איתך, שאתה שמח בחירות שלו, ביכולת שלו להתחיל מחדש. זה המקום הזה. טוב, קיצצתי בסוף. תודה רבה לכולם, כולם, שבת שלום, מבורך. כוח גדול, תודה רבה רבה.